חברה שלי כתבה לא מזמן בפייסבוק משהו, והייתי שמחה להקריא לכם אותו. קראו לי בוגדת, אתמול בדיון בפייסבוק. זאת לא הפעם הראשונה שזה קורה, אבל בגלל שעבר קצת זמן מאז הפעם האחרונה, כבר שכחתי איזה הרגשה היום מה זו. אז כמובן שחסמתי את התינופת ודיווחתי על התגובה, אבל תחושת הגועל לא לגמרי עזבה אותי לאורך כל היום, ככה בקטנה. וזו, חברות חברים, בדיוק הסיבה שבגללה אין לי כמעט אף סטטוס שפתוח פאבליק, חוץ מתמונת פרופיל. מה לעשות שלא מתחשק לי לכתוב את כל השיטסטורם הזה גם על הקיר הפרטי שלי? את מעט המרחב הווירטואלי הפרטי שנשאר לי, מעדיפה לא לחלוק עם פשיסטים. וזו דוגמה אחת קטנה לאיך המרחב הציבורי מצטמצם גם ברשתות החברתיות. לפי דוח השנאה של קרן ברל כצנלסון, בשנת 2017, נכתבו יותר מ5 מיליון ביטויים ואמירות גזעניות ברשתות החברתיות כלפי אנשי ציבור, אנשי תקשורת ומוסדות שלטון. בכל 6 שניות נכתבת כללה. בכל 6 שניות. לאור הנתונים המזוויעים האלה, עניין אותנו לפגוש אנשים, פעילים ברשתות החברתיות, להבין את הזווית האישית שלהם, ובעצם, מה בכלל מניע אותם להמשיך לכתוב בתוך הרשתות החברתיות. למרות שיפו היא עיר מעורבת, הקונפליקט לא פוסח מכאן, אפשר למצוא את זה בכל מקום, גם בדפים של הפייסבוק, גם באיזשהו פוסט רגיל שמישהו כותב, ואנשים מתחילים להגיב משני הצדדים, כל אחד יש את הראייה שלו, את הזווית שלו, אז תמיד זה קיים, אי אפשר להתרחק מזה ואי אפשר לנטרל את זה, ואני חושבת שזה דווקא טוב לדבר על זה, לדבר ולהקשיב ולראות אם יש משהו שאפשר לשנות אותו ועד כמה, ואם פשוט זה המצב הקיים ולקבל אותו. הסיפור שלי הרי זה שאני גדלתי גם בחברה היהודית וגם בחברה הערבית, כלומר כחצי חצי, יצא לי, אני מכיר את הנקודת מבט של החברה היהודית וכנ"ל גם של הערבית. ואני יכול להגיד לך שיש המון, נקרא לזה בורות וחוסר ידע משני הצדדים, כאילו הפרד ומשול שקיים כאן הוא באמת כל כך גדול ש... פשוט אנשים לא מכירים את שני החברות, כאילו כל חברה היא פשוט בנישה שלה ולא מכירים את החברה השנייה, ולדעתי זה המכשול הגדול. ואני מנסה כביכול בפוסטים שלי להראות להם את הנקודת מבט של איך מרגיש הערבי שגר כאן בישראל. בדף שלי אין תגובות אלימות, כל תגובה אלימה נמחקת, נחסמת, ואני בן אדם סבלני, אבל יש גבול. זאת אומרת, יש לי בדף אנשים שמאוד ציונים, אנשים שמאוד ימנים. עם זה אין לי בעיה, זאת אומרת, יש לי בעיה אישית, כן, אבל הדף שלי הוא כן פתוח לאנשים עם דעות. אבל ברגע שאותם אנשים יתחילו להקטין אותי, או להקטין את האוכלוסייה, או להקטין את החברה שלי, או להקטין את הקבוצה שלי, או משהו כזה, בהחלט שלא יהיה להם מקום אצלי. בקבוצות אחרות שאני כותבת, שם אני לא מנהלת, אז יש לי פחות שליטה, ושם אני בעצם מנסה לפעול, כמו שאמרתי, בתגובות ישירות, לפנות לאותו בן אדם שבעצם כתב את זה, או לפנות למנהלות שיחסמו. אנחנו מנסים ליצור לפעמים איזושהי בועה שהכל טוב ויפה וורוד, אבל צריך באמת לדעת שזה לא באמת ככה. ברגע שאתה נכנס לאקטיביזם ברשת, אתה צריך לדעת שיש מצב בגדול שאתה תתקל בתגובות שהן אלימות, תגובות גזעניות, תגובות שלא יהיה לך נוח איתן. איך אתה תפעל, זה כבר כל אחד והשיקול שלו, לכל אחד יש את הדרכים שלו. אני הרבה פעמים רואה, אני מסתכל מהצד, אני אומר, וואלה, זה קורה הרבה בחברה היהודית, זה קורה הרבה בחברה הערבית. כלומר, אנשים הם אותם אנשים, והלוואי וכולם פשוט יראו את זה. אני באופן אישי למדתי שאסור לשתוק, כי ברגע ששותקים לגזענות זה בעצם לתת לאור ירוק. שינוי זה מילה שהיא מאוד גדולה, אבל אני כן מרגיש שאני מצליח לשנות אנשים מסוימים, לשנות להם את התפיסה, לתת להם קצת לחשוב מזווית אחרת, לראות את הדברים בצורה אחרת. אז כן, זה גורם להם לשנות. הרבה אנשים אמרו לי, תשמע, אם לא היית מדבר איתי, אם לא הייתי נחשף לפוסטים שלך, לא הייתי מצביע לחדש בבחירות האחרונות. עד עכשיו אני חשבתי שכל הערבים הם ככה וככה,
אז כן, אז בנישה הקטנה שלי אני עושה את השינוי הקטן, מה שנקרא אצל אנשים, וזה מרגש אותי לגמרי. זה כאילו גורם לי לניצוץ של תקווה כזה. כן.